ערב טוב לכולם. אנחנו לומדים דרך חיים, שער התפילה, קדושת האדמו"ר האמצעי, קודש הקודשים, פרק צדיק. וכהרגלנו, אנחנו קודם קוראים את הפרק, ואחר כך, בעזרת השם יתברך, בישועתו, לומדים ביחד ומנסים להבין מה כתוב פה. בעזרת השם. אז מי שלא מכיר את הסגנון הזה, אז לא להיבהל שבהתחלה לא קוראים ולא מבינים, או כן מבינים, או איפה העניינים נמצאים. בהתחלה קוראים, אחר כך עוברים שורה שורה וכמעט מילה מילה, בעזרת השם יתברך. אז עכשיו אנחנו קוראים את הפרק בלי להסביר, ואחר כך נסביר. ויובן, מתי זה יובן? בהסבר, לא בקריאה. ויובן כל זה בתוספת ביור. רק לפני זה אני חייב לעשות קישור לשיעור הקודם. בשיעור הקודם למדנו שיש חסד וגבורה. איפה החסד והגבורה הזה? בפנימיות הכתר, בעתיק. והכי פלא שהוא לימד אותנו קדושת האדמו"ר האמצעי, קודש הקודשים, שהתענוג והצער זה שם. תענוג, אני מבין שזה בפנימיות הכתם. ככה למדנו בהמון מאמרים. אבל הצער גם בפנימיות הכתם, והתשובה כן. אז מי שלא היה אתמול, אני רק מחבר את זה על רגל אחת, כי אתמול למדנו את זה בעריכות. אז מה זה? איזה שתי בחינות אלו? זה חסד. מה זה חסד? חסד זה אהבה. שזה כמו שיש מגנט. והסיכות נדבקות אליו בעל כורחם, זה כמו שקרה במעמד הר סיני, והצער זה, שזה גבורה, אבל איזה גבורה? לא של האצילות, גבורה של עתיק, גבורה של פנימיות הכתר. אז הצער, אז מה, הצער ממקום כזה גבוה? התשובה על זה כן. למה? כי צריך לזכור, כי זה פרעו יקריב. נו, אז מה טוב שפרו הקריב? פרו הקריב ישראל, ליבם של ישראל, לאביהם שבשמיים. ואמרנו שהתוצאה הסופית של הצער, מהי? גילוי האור העתידי. אז ממילא, אם יש צער ויהיה אחרי זה גילוי אור, כאילו משתלם. למרות שצער זה צער, כן? אז זה היה השיעור הקודם, ועכשיו חיבור מתחילים. אז מה יהיה בפרק צדיק? ויובן בתוספת ביור, אבל זה כשנתחיל להסביר, נראה מה התוספת. ויובן כל זה בתוספת ביור על פי המבואר במאמר אחר, על פסוק עושרי לגפן אירוך ולבאו, מה שכתוב, גפן ממצרים תסיעה, חולה כסו ערים צילה חולה, דהינה כתיב אני נטעתיך, סורק כולו זרע אמת, כולו סורק וזמורות גפן, קטנה מאוד, שנטייתה בקטלות מאוד, ואחר כך תגדל למעלה עד שצילה כיסה הרים הגבוהים מאוד חולה, וזהו גפן ממצרים תסיעה, ובהיותם בבחינת הקטנות מאוד כסורק קטנה, ואחר כך ב-42 מסעות שתסיעה ממצרים ונכנסה לארץ כיסו ערים צילה על ידי תורה ומצוות, כמו בימי שלמה המלך דקיימה סיירה באשלמותה, ולא עוד אלא שלטה המלכות בפנימיות הכתר שלמעלה מן האבות שנקרא ערים העליונים, כמו שכתוב, את טיבך והרבך מאבותיך חולה, וזהו שכיסרו ערים צילה, וכל זה מצד שהייתה בקטנות במצרים, כן תיאת שורק, על כן גדלה למעלה כל כך, וזהו גם כן עיקר המכוון הפשוט במה שכתוב, זכרתי לה חסד נעורייך דווקא, כי מה שכתוב זכרתי לה חסד, זה בא לשלול חסדים אחרים זולתם, שאינו זוכרם, אף על פי שאין היו בימי הגדלות שלה, כמו בימי דוד ושלמה, אלא דווקא חסד נאורייך שבחינת קטנותייך
ביציאת מצרים, זכרתי לך, זה אני זוכר להעלאת מן, כי זהו יותר גדול מכל, לפי שכל מה שנגדלת כל כך, הכל היה מכוח זה החסד נעורייך דווקא ודל. ויובן כל זה על פי הנעל בעניין יציאת מצרים בשורש הדבר, שזהו מצד כוח ההתחלה ומצורף בו כוח ההתחדשות גדולה, מהפך להפך כעניין ארבע צריכים להודות. מי שיצא מבית האסורים חו לכך בה יצעקו אל השם בצר להם במצרים, ונגלו שהיה להם נפשם לשלל רב חו לו, כמו כן ברוך ניות, שמיררו את חייהם הרוחני למעלה, וכמו אסם נפשנו בחיים עליונים שהוא המלכות ונגלו על ידי קירוב גדול. והנה בזה היה באלם ובתקללות כל מה שהיה בנשמתם דור אחר דור בתורה ומצוות ותפילה ותשובה חולה. וזהו כמשל נטיית זמורות גפן שניקתה בארץ בשורשים קטנים מאוד ותגדל ענפיה למעלה מעלה מן הערים, כך כנסת ישראל בגלות מצרים שפרו ורבו והולידו נשמות 60,000, זאת אומרת 60,000, 60,000. זה הכל היה תחת צר של מצרים בגלות קשה, ויצאו לאור גדול בקבלת תורה ומצוות בהר סיני, ודור אחר דור עד בימי דוד ושלמה גדלו, ובחינת מעלה ומדרגה מאבות כמו שכתוב, ותבחה והרבחה מאבותיך. וראייה לזה מה שכתוב, והראה אל אברהם, אבל שמי אביה לא נודעתי להם, ועל ידי נעקת בני ישראל בחומר ולבנים זכו למתן תורה ומצוות בפועל ממש, הוא שם אביה ממש, כמו שכתוב במאמר אחר באריכות בדל, וזהו ואנוכי נתתי שורק כמו נקודת השורוק, שאין ג' נקודות זה תחת זה באלכסון, ובאלכסון מן השמאל אל הימין ומן השורוק יעשה סגול, בג' נקודות ב' למעלה ואחד למטה, ונקרא סגול תחתון ויהיה סגול עליון אחד למעלה ושניים למטה. וזהו ישראל לסגולתו, הכל נעשה מן השורוק, שהוא ג' הנקודות החמש נעשה כנסת ישראל סגולה מכל העמים, מפני שנתתיך שורק כולה. וביור העניין הנה מבואר למעלה שיש בעצם הנפש שני דברים הופכיים, צער ועונג, מה שקישרנו. ושניהם בנגיעה עד העצם ממש וייחודם והתקללותם אחד הוא ממש, כמו שיחפות בחיים ולא יחפוץ במוות כולה, והרק לשלוש נקודות שתיים למעלה ואחת למטה. או שניים למטה ואחת למעלה, שני הנקודות נחלקים לשני קווים ימין ושמאל, גם במידות שברצון העצמי דבר ויפוכו המנגדו, והיו לאחדים ממש כנעשים מכוונים, והיינו כמו אהבה לטוב, והיראה מן הרע, שזה שני הופכים ושני מתאחדים דיינו, דיינו אך, מה שיחפות בטוב היינו מה שימוס ברע, מה שימוס ברע היינו מה שיחפות בטוב, כי זה חיים וזה מוות, וכמשל הנעל וזהו סגול התחתון, שתי נקודות למעלה ואחד למטה, ובחינת חסד גבורה תפארת של מי שבכתר, בחינת חסד שברצון לטוב, וגבורה מואס ברא לרצון, והמכוון אחד הוא שהוא הנקודה של מטה כוללת יחד, וזהו גם כן עניין שיר פשוט, ושיר כפול, ושיר משולש כמו שהתבהר, וסגול העליון אחד למעלה ושניים למטה, היינו בחינת כתר חוכמה בינה, של איפה? שבכתר, והעניין הוא בחינת יחידה הנעל שכל עצם נפשו שלמעלה מהתחלקות רצון לחסד גבורה יוצא ועולה בבחינת העצמיות ממש, אז נקרא נקודה אחת לבד, ובא מוסתר ונעלם ההתחלקות לרצון לחפוץ בחיים וטוב, ולמוס במוות ורב עדיין היא בהלם ויוצא לגילוי שתי נקודות שלמטה, שזהו חוכמה ובינה שבכתר חולה, וזהו הנקרא סגול העליון כמו שכתוב ישראל
לסגולתו כנ"ל. מסגול התחתון חסד גבוהה תפארת נשא סגול העליון כתר חוכמה בינה ודל. ומעתה יש להבין שלוש הנקודות דשורו, כשאין זו תחת זו, מן השמאל אל הימין, וזה היה במצרים. דכתיב נתעתיך סורק כנ"ל, והנה שתי נקודות שעומדים בשורה המורין בחינת ציור התחלקות ימין ושמאל, והתקללותם יחד. אלא שסגול תחתון חסד גבורה תפארת שמלמטה למעלה, וסגל העליון כתר חוכמה ובינה מלמעלה למטה, והוא עצם אור אינסוף שנמשך מלמעלה מן הרצון המתחלק ונעשה בהתחלקות, והיינו אנוכי ולא יהיה לך ודי למבין. אבל במצרים עדיין לא היה כנסת ישראל בחינת סגול התחתון כדי לעורר סגול העליון, כי לא היה בהם העלאת מן בתשובה ומעשים טובים כלל. אז איך נגלו? רק שצעקו במר נפשם שמררו את חייהם בעצמי למעלה. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, חייהם דמן חייהם דכנסת ישראל חולה. והיינו בחינת יחידה ממש שכלול שם התחלקות הרצון לחפה, לחפוץ בחיי האלוקיות, בכל לב ולמוס ברע, שזה עיקר קבלת התורה, אנוכי ולא יהיה לך חולה, רק מפני שהיה בחינת השפלות העצום ונקודת השורוק, שהוא מורה הירידה וההשפלה בעצם למטה-מטה, והיינו ג' פעמים מן השמאל אל הימין להיות כי היו שפלים בעצמם בתכלית מצד, שיעבוד הקשה בחומר ובלבנים, ויבוא אליהם גואל. ומושיע זה משה רבנו עליו השלום, לאמור בשם השם, פקוד פקדתי חולה, ולא היה בנפשם כוח לקבל, וכמו שכתוב, הלחמניה, דיאכלו הבאתן אחו לנקודה אחת מצד המצר העצום, עד שהאמינו בנפשם ונתחזקו לצאת מאפלה לאור גדול חולה, זהו בחינת נקודה השלישית שבשור, והוא שאלה למעלה בסגול עליון ודי למבין. וזהו ואנוכי נתעתיך סורק, שהוא האמונה בירושה מאבותיהם כנ"ל. וזהו כולו זר האמת שאין עבוד אמת ובחינת יעקב, כמו שכתוב תיתן אמת ליעקב חולה. וסגול דאמת הוא סגל התחתון שמעורר לסגול העליון כנ"ל, כמו שכתוב הייתם לסגולה בי חולה. אך בחינת צורק זה דווקא הוא שהגדיל ונעשה גפן עד שכיסו ערים צילה, שהוא למעלה מן העבוד דאבות הן המרכבה, והוא בחינת חסד גבורה תפארת דקטר כידוע. בעניין הגדול הגיבור והנורא וכיסו ערים צילה דגפן, זהו בחינת כתר חוכמה בינה, והוא סגול עליון כנ"ל. ואיינו רק מפני שהיו במצר כנקודה אחת, שזה ממש נקודה אחת על הבית, על השתי נקודות דרצון שהוא שיר פשוט ועצמי שעל גבי שיר כפול דחוכמה ובינה חולה. ודי למבין, וזהו, זכרתי לך חסד נעורייך, לבחינת שורוק, שהיה בזה בעלם כל מה שתגדל אחר כך, להיות בחינת סגול העליון, שלמעלה מן האבות, כמו שכתוב, והיא תבחר חולה, כמו בימי דוד ושלמה, ודור אחר, דור בתורה ודור אחר דור בתורה ומצוות ומסירות נפש חולה כנ"ל, ודי למבין. ומעתה יובן תוספת ביור עניין הנעל ביציאת מצרים, שהיה שם שני דברים, אחד עוצב המצר ודוחק שהוא בחינת ההשפלה בתכלית, שזהו כמו השורוק, ועל כן נקראו שם זר האמת, כי הנה פירוש אמת העליון הוא אור אינסוף, כמו שהוא בחינת אמיתתו ממש, כמו שכתוב, אי הוא אמת והתלבשות אמיתת אמיתתו בתורה, על כן נקראת התורה אמת כידוע שאין אמת אלא תורה, וכנסת ישראל נקרא זר האמת שהנשמות שהם אור זרוע מאור אמיתת עצמותו, ובמצרים שהיו שם כניית נטיית
שורק כולו זרע האמת לקבל בחינת האמת העליון לתורה ומצוות כולה, והוא בחינת האמונה די אמונה כי איש אמת שאינו משקר באופן קבלתו, כמו שהוא ממש לא יוסיף ולא יגרע כמו שקיבל, לפי שהוא אמיתת הבית קיבול, מה שאין כלזולתו שיצא חוץ מאמיתת האור, והשפע לחוץ לימין ושמאל, כמו כן יעקב שנקרא אמת, היינו שאין בו נטייה לימין ושמאל, הכפי הקבלה באמיתת העצמות, מה שאין כן אברהם, שיצא ממנו ישמעאל, והיינו השבעים שרים שמקבלים מחסד וגבורה, דמותרות שיוצאים מנקודת האמת, חולה. אבל יעקב בחר לו יודקי חולה להיות לו סגולה מכל העמים, כסגל זה שהוא נבחר בימין ושמאל, בלי נטייה כלל לחוץ, והוא סגול התחתות שכלול שתי נקודות בנקודה שלמטה, וכל שכן בקל וחומר בסגול העליון של נקודה עליונה נקרא רצון או כתר, כלול ימין או שמאל, בלי נטייה, וזהו הכל בבחינת הקבלה ברצון עצמי, בלי נטייה כלל, וזהו שנקרא זרע האמת, ואומנם ההשפעה מלמעלה למטה, שהוא גם כן מאמיתת העצמי, בלי נטייה חולינו במתן תורה שאמר אנוכי ממש, ולא חולי ימין או שמאל מלמעלה למטה, נמצא אמונה מבחינת סגול תחתון, ולא כן בשמות הפסוק נטעתי שורק ולא סגול חולי. אך באמת במתן תורה כשאמרו נעשה, נעשו בחינת סגולה מכל חולי הנבחר בחינת הקבלה, בלי נטייה חולי. אבל במצרים היה בבחינת שורוק, בלי קווין ימין ושמאל כלל, כי עדיין לא היה בבחינת בית קיבול בימין ושמאל, רק בבחינת ההשפלה. בעצם עשה הכנה בנפשם להיות בחינת זרע אמת להכיל, ולבוא בחינת האמונה שהיא אמיתת הכלי להכיל אור האמת כמו שהוא ממש, וכמו שכתוב אי הוא אמת ואי היא אמונה. ודי למבין. ומתי יובן מה שהיה ביציאת מצרים, שני דברים, המצר חולה והקירוב חולה, ולא די באחד מהם, כנ"ל דין מבואר למעלה, שני דברים שבעצם הנפש, עונג וצער, עד העצם ממש, ושני הקווין שקולים חולה. והנה כאשר היו בתכלית המצר ותקצר נפשה ממש, עד שהיו בתכלית ההשפלה כנקודה השלישית שבשורוק כנ"ל. והנה השם משפיל אף מרומם חולה, והיינו על ידי זה דווקא נגלה למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, בתכלית הקירוב כמו שכתוב ועברתי חולה אני ולא מלך חולה אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו שנקרא, סתימה דקול סתימין, ולת מחשבת פייסה בך כלל, כידוע והקירוב הזה נעשה בחינת דילוג גדול, וכמו שכתוב, פסח השם והוא להיות שרם השם ושפל יראה דווקא, ושפל יראה דווקא, ועל ידי זה נעשה לנשמות ישראל בחינת כלי להיות בחינת הקבלה בימין ושמאל באמצע, שהוא בחינת אמת כנ"ל, בפירוש זרע האמת להיות מוכנים לקבלת התורה שנקרא אמת כנ"ל, ועל ידי האמונה שכוללת שני הקווים לחפץ בחיים ולמאוס במוות, מה שאין כן בלא מצר ודוחק לא היה בחינת בית קיבול בימין ושמאל לקבלת התורה, והיינו חולה, והיינו עניין התחדשות מה שנהפכו ממוות ל-50 שערי טובה לחיים, שעל ידי זה יהיה דווקא בחינת סגול חולה ודל. טוב, אז זה נשמע קצת סינית, סגול, שורוק, אבל בוא נראה תכף שזה לא בדיוק סינית, נראה שזה מתוק מדבש. אנחנו עכשיו עוברים להסביר את, את מה שקראנו, השם יעזור לנו, רק שנייה אחת. אז ככה, שנייה. זה הולך לפה, זה הולך לפה, עכשיו זה,
אוקיי. בסדר. אז אני עושה קישור לאלה שלא היו אתמול, או שעכשיו הצטרפו, קישור לאתמול. אמרנו שיש צער ועונג. אז עונג כבר ידענו הרבה מאוד שנים, שאיפה הוא? בפנימיות הכתר שנקרא עתיק יומין, פנימיות הכתר. אתמול האדמו"ר אמצעי קודש הקודשים לימד אותנו שזה בחסד, איזה חסד? של האצילות? לא, הרבה יותר גבוה, בחסד של עתיק, פנימיות הכתר. ופתאום הוא מגלה לנו שיש משהו באותו גובה, שזה משהו עצום, פנימיות הכתר. מה זה? צער. וזה ממש לכאורה מבלבל אותנו, כן? מה, הצער בא מפנימיות הכתר? התשובה כן. העונג הוא מהחסד של פנימיות הכתר, והצער הוא מהגבורה. אז מה הצער? מה טוב צער? אמרנו אתמול שהיה, התגלה למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, יצאו ממצרים עם גילוי אלוקות עצום, עד כדי ערב טוב לכולם וברוכים הבאים לכל אלה שהצטרפו, ובמיוחד לגברת וולף, אנחנו מאוד שמחים שאתם פה, מזכה אותנו, תודה רבה. אז מה יצא, למה המצה לא החמיצה? זה שייך לשיעור אתמול. למה המצה לא החמיצה? כי נתגלה למלך מלכי המלכים, לא בגלל ה-18 דקות. אז היה גילוי אלוקות, אז אין חמץ כשיש גילוי אלוקות. חמץ זה ישות. אין ישות. אין ישות. אז בגלל שהתגלה למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, לכן היה גילוי אלוקות עצום, ולא נהיה חמץ, נהיה מצה. עכשיו, מה קורה כמה ימים אחרי זה? זה היה בתדווה בניסן, בכף א' בניסן, מה קרה? פתאום פרעו וכל צבאו, פתאום מגיע פרעו, הלו, פרעו, מי הזמין אותך? מה, שלחנו לך הזמנה, פרעו? לא הזמנו אותך. אנחנו, כל עם ישראל, בדרך לחתונה עם הקדוש ברוך הוא. מה זה החתונה? מה היה כתוב אתמול בפרק שזה החתונה? מתן תורה, יפה, כל הכבוד. אז לא שלחנו לך הזמנה, מה אתה בא? אנחנו בדרך לחתונה עם הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל, ופתאום פרעה בא, מה אתה בא לקלקל לנו את המסיבה? מה אתה בא לקלקל לנו את השמחה? אז מה התכלית שפרעה בא? מה התכלית שפרעה בא? כתוב, ופרעה הקריב. מה אומרים לנו חז"ל על פרעה הקריב? הקריב את ליבם של ישראל לקדוש ברוך הוא. אז פתאום רואים, אז היה פה גילוי אלוקות, אז זה היה קרבה מצד האלוקות, אבל היה עוד, צריך עוד קרבה אחת מצד הצער. לעורר בתשובה ולקרב ליבם של ישראל לשמיים, לכן היה צריך את הצער. ולכן הצער והתענוג הם מאותו מקום גבוה בפנימיות הכתר. מי שמבין את זה, זה ממש מפוצץ את כל הפיוזים בראש. שהצער והתענוג זה מאותו מקום, למה? כי אם אנחנו נעשה פס, אחד ועוד אחד, פס שווה שתיים, הכל זה לאותה מטרה. המטרה הסופית היא להידבק בשם יתברך. אז יש שתי אפשרויות להידבק בשם יתברך. אחת, יציאה מהחושך, שזה פרעה הקריב. שתיים, גילוי אלוקות. וזה קורה שניהם ביחד. ותראו בחיים שלנו, כל אחד יבדוק על החיים שלו, כל אחד יבדוק על החיים שלו, האם זה קורה לו בחיים, גם התענוג וגם הצער, ולפעמים זה באותו זמן. ולפעמים זה באותו זמן. או שבאמצע שאתה לאיזה עניין גדול, אתה בדרך לעניין גדול, מי בא פתאום? פרעה בא פתאום.
או סינואר, ימח שמו ויאבד זכרו. כל זה למה? ופרעה הקריב, לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. עכשיו, אז כל זה שייך לאתמול, אז אני מקווה שכולם הבינו את הנקודה הזאת, גם מי שלא היה אתמול בשיעור. בכלל, השיעור של אתמול זה שיעור ששווה לסמן אותו ולשמוע אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ברוך השם. ויובן כל זה בתוספת ביור, זאת אומרת פרק צדיק בא, מה לעשות? לתת תוספת לפרק פי תת, שהיה שיעור מאוד מאוד חזק ומחזק. התכלית של כל האיסורים, מהי? מה למדנו אתמול? מהי התכלית של כל האיסורים וכל הצער? כן, הרע בא לקרב אותנו, נכון? לגילוי האור העצום שיהיה. זאת אומרת, כל הצער הוא בשביל השלב הבא, גילוי האור. גם עכשיו, בכל זמן, בכל זמן, בכל בן אדם, בכל מקום. יש עולם שנה נפש, כך כתוב בספר יצירה. עולם זה מקום, השן, נכון? כל הכבוד. השן זה עולם, עולם זה מקום, שנה זה זמן, נפש זה אנחנו. אז יש את זה באשן, עולם, שנה, נפש. אז מה יקרה עכשיו בפרק צדיק? יהיה תוספת ביאור, זאת אומרת שנבין יותר טוב, כי יהיה לנו אז נבין את פרק פייטט עוד יותר טוב על ידי פרק צדיק. ויובן כל זה בתוספת ביאור על פי המבואה, הוא כתב לנו את זה מפורש בפרק פייטט, שהוא הולך, שאל אותנו שאלה שלא נתן עליה תשובה, ומה התשובה? בפרק צדיק, לא בפרק פייטט. והוא אוסרי לגפן, מה נכנס לנו פה גפן? אז הנה יש לנו פה את כרם נפתלי, מי שרוצה להזמין לפורים כדי להגיע עד דלא ידע, או לפסח ארבע כוסות, אבל אם תשתו את היין שלהם לא בטוח שתגיעו לסוף הסדר, כי עלולים אחרי הכוס השנייה כבר להגיע לעד דלא ידע. אם אתם רוצים יין משובח, אז תצלצלו למשפחת אבן חן, הנה תכף יכתבו לכם את המספר, ואתם יכולים להזמין יין משהו משהו. לא עם ששמו במים קצת יין. כן. יפה. אז הנה זה בקשרות של הרב יורקוביץ' וזלמנוב לפסח, ובלי חומרים משמרים. כי אם אתה שותה חומרים משמרים, אז זה מעין חניתה. אתה יכול להפך כבר למומיה. וגם בלי מים. אוסרי לגפן, מה נכנס לנו גפן פה? אז דבר ראשון, כן. דבר ראשון, מי נמשל לגפן? מי נמשל לגפן? עם ישראל, למה? כי גפן, אם אתה לוקח תפוח ואגס, מרכיב ביניהם, יש הרכבה. אם אתה לוקח אתרוג ולימון, מרכיב ביניהם, יש הרכבה, ועל זה הדרך. אפרסק ושזיף, זה בכלל שני עצים שונים לגמרי. מרכיב ביניהם, נהיה לך אפרשזיף.
גפן תנסה להרכיב עליה, היא מקבלת הרכבה. הגפן מקבלת הרכבה. גפן לא מקבלת הרכבה. לכן הגפן, ישראל נמשלו לגפן. זה לא הולך, זה לא עובד להרכיב על הגפן. זה היסוד. יפה, אתם אומרים שכל שבעת המינים לא מקבלים, יפה. והוא, מה שכתוב, גפן ממצרים תסיעה. מה זה הגפן ממצרים תסיעה? זה עם ישראל. זה עם ישראל. ממצרים תסיעה, יציאת מצרים. כיסו ערים צילה, מתי כיסו ערים צילה? אז הוא יגיד לנו את זה עוד כמה שורות. זה אחרי שנכנסו לארץ ישראל, ואז כיסו ערים צילה, שהיה את ההתיישבות של עם ישראל, אבל עוד מעט נראה שכל הדברים שאנחנו אומרים פה בפשט, כל זה, זה שייך לספירות של קבלה, ושייך לחסידות. דהנה כתיב אנוכי נתתיך שורק, כולו זרע אמת. אז פתאום אנחנו רואים שיש קשר בין הנטיעה לזרע אמת. זרע אמת, אז ככה. זרע זה ההמשכיות, ואמת, השם אלוקיכם אמת. כל דבר שלוקחים אותו ומקצרים אותו, הוא נשאר אותו דבר. הנה זה עת, אם אני אחתוך פה חתיכה, זה עדיין עת, עת קצרה. שולחן, אני אחתוך אותו, אז שולחן קצר. כיסא, תוריד לו את הרגליים, כיסא, נשאר כיסא. אבל אמת, ברגע שנגעת בה, זה נהפך לשקר. אמת, ברגע שנגעת, זה נהפך לשקר. ולכן, הקומוניסטים, הבולשביקים הארורים, העיתון שלהם נקרא פראבדה. מה זה פראבדה? פראבדה זה אמת ברוסית. הכל שם היה שקר בעיתון הזה. אז אם הם היו קוראים לעיתון שקר, אז היה אמת. אז הם לא רצו שיהיה אמת בעיתון שלהם, אז הם קראו לו פראבדה, אז זה שקר. אז הפראבדה שלהם זה 100%. הפראבדה שלהם זה 100% שקר. ועל דרך זה בשאר המקומות שרוצים לקרוא, להסתיר את השקר, אז קוראים לזה אמת. כמו המפלגות והממשלות, לאו דווקא פה, בכל העולם כולו. ואנוכי, מי זה אנוכי? השם יתברך, נתעתיך עם ישראל, שורק, תכף נראה מה זה, זה גפן. מה זה השורק הזה? או שורק יותר נכון. זה גפן קטנה. זאת אומרת, אתה לא לוקח עץ גדול ושותל אותו, אלא אתה לוקח גפן קטנה, זמורות. גפן קטנה, זה נקרא שורק. אז מכאן אפשר להבין מה זה נחל שורק, מה גידלו שם בנחל שורק. הנה, אז אתם כתבתם לנו כבר. באזור שורק, יש גפנים ברמה הכי גבוהה. השורק זה נטיות של גפן קטנות. שורק הוא זמורות גפן קטנה מאוד. שנטייתה בקטנות מאוד. זה ברור, אתה כשאתה ערב טוב לכולם וברוכים הבאים ואשריכם ישראל, וכולם רק לחשוב טוב יהיה טוב. יפה, יש שם תנאי מזג האוויר שמגדלים אותם טוב. תודיעו לאחות שלכם להיכנס לשיעור. יפה. יפה. אם אנחנו כבר מדברים, אם כבר מדברים על הגפן, ודיברנו לפני שני שיעורים על שלום בית, אז מה אמרנו? אמרנו שיש אנשים שנשואים עשרות שנים,
וככל שהם נשואים יותר, ככה זה משתבח, כמו יין שנמצא, כן, זה תכף נגיע לזה, ענבי הגפן בענבי הגפן, שגפן מקבל רק גפן. אז זה משפחה אחת שענבי הגפן מתחתנת עם ענבי הגפן של משפחה אחרת. אז אמרנו לפני כמה שיעורים שיש כאלה שנשואים עשרות שנים, וככל שהשנים עוברות, הנשואים שלהם רק משתפחים, אפילו שהם מזדקנים. אז איך זה? אמרנו שכדי לקחת כמו יין, אתה לוקח יין ושם אותו במקום שקט, אתם יודעים שהרעש מפריע זה הגמרא אומרת את זה. רעש, אם יש רעש זה פוגם את היין, רעש פוגם את היין. ושמים אותו במקום קריר בחביות של עץ, אז הוא משתבח. אז לעניין של שלום בית, אם מישהו פתאום מתחיל לבלבל הבן זוג של אותה ראש, זה יכול להיות שהאישה מתחילה, זה יכול להיות שהאיש מתחיל. אז מה לעשות? כל אחד ייכנס לחבית עץ אלון, וישתבח לו. ואז יהיה שלום בית. זה עוד עצה מהעצות. טוב, זה היה בקשר כשנכנס הדר מרבים בשמחה. ואחר כך תגדל למעלה עד שצילה כיסא הרים הגבוהים מאוד. מתי זה? כשנכנסנו כבר לארץ ישראל. חולה. אז וזהו גפן ממצרים תסיעה ביותה בבחינת הקטנות מאוד כסורק קטנה. זאת אומרת, יפה, יפה מאוד, כל הכבוד, כל הכבוד, ממש יפה. עונג ונגע וגפן ונגף, יפה. עכשיו, אז הסורק זה גפן קטנה שרק שותלים אותה. ואחר כך בממבית מסעות שתעשייה ממצרים, מה קרה בממבית מסעות? לכאורה זה תורח. ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו 42 פעם, אז זה תורח, 40 שנה להסתובב במדבר, ויש מקומות שחזרו פעמיים. לכאורה זה תורח. לא. מה זה הממבית מסעות? זה הגדילה. הרי זה גפן קטנה, והממבית מסעות זה הגדילה. והבעל שם טוב הקדוש אומר, שכל אחד בחיים שלו עובר ממבית מסעות. אז אם תשבו ותתבוננו איזה מסע אתם בחיים, צריך הרבה התבוננות בדבר הזה, כל אחד בחיים שלו צריך לעבור ממבית מסעות. ממבית. ויש שם כל מיני מסעות, יש שם מסעות שהיה טוב, היה סופר טוב, היה מסעות שלא היה טוב, במראה למשל, אבל זה הדרך. בהתבוננות, בהתבוננות. אז יש פה שלושה שלבים, שלב א', שהקדוש ברוך הוא מוצא גפן ממצרים תסיעה, זאת אומרת סורק, נתעתיך סורק זה גפן קטנה. אחרי זה ממבית מסעות זה שהגפן גדלה, זאת כל אחד מאיתנו הוא גפן קטנה, ובממבית מסעות של החיים שלו הוא גדל. אחרי זה שנכנסים לארץ זה כיסו ערים צילה. ונכנסו לארץ, כיסו ערים צילה על ידי תורה ומצוות. איך? הרי מה היה אחרי יציאת מצרים? היה מתן תורה. ושם נולד עם ישראל, וזה החתונה ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו. אחרי זה יש עוד בחינה של בית המקדש, למדנו את זה אתמול גם כן. עכשיו,
כמו בימי, אז מתי היה השלמות של כיסוערים צילה, כמו בימי שלמה, בזמן שלמה המלך, דקיימה סיירה בהשלמותה. בזמן שלמה המלך, גם הגשמיות וגם הרוחניות היו כחול. זאת אומרת, אף לא היו עניים. מה שכל האבנים בארץ ישראל היו זהב. אז בזה נספר לכם סיפור. צדיק אחד הגיע מארץ ישראל לחוץ לארץ לאסוף צדקה, שליח דרבנן עבור הלומדי תורה ועבור המשפחות בארץ ישראל. ואז הוא צדיק אחר שהגיע אליו בחוץ לארץ, הוא שאל אותו איך ארץ ישראל. אז הוא אמר לו שארץ ישראל, האפר שלה זהב, האבנים שלה יהלומים. ואחרי כמה שנים אותו צדיק מחוץ לארץ עלה לארץ, והוא לא ראה את זה, הוא ראה אפר אפר, וראה אבנים אבנים. אז מה הוא אמר? מה הוא עבד עליי? מה הוא מספר לי גוזמאות? לא, הוא לא אמר את זה. הוא עבד, עבד, עבד על עצמו, עד שהוא ראה שאפר זהב, והאבנים, אבנים טובות. זאת אומרת, זה תלוי בנו. וכשעברו לפני הרבה, אז בואו ניקח פה סיפור שכולם כמעט מכירים אותו, שעברו לפני הרבה, אז איזו סקנה אחת, שאלה את הרבה, רבה, איך אתה עומד כל כך, הוא היה כבר, יפה, כל הכבוד, איך אתה עומד כל כך הרבה שעות? אני זוכר שהייתי אצל הרבה, אני נכנסתי בשעה 5, הראיתי לכם את התמונה של זה, הרבה התחיל ב-11, זה כבר 6 שעות, ועוד אחריי היו אלפים. אז הרבה ענק שסופרים יהלומים לא מתעייפים. אז אם כל אחד ואחד מאיתנו הוא יהלום, וכל יהודי הוא יהלום, אז נכון שיש יהלומים שמכוסים בבוץ. אז מה הבעיה? לוקחים קצת מים ומנקים אותם, אין מים אל התורה, ורואים את היהלום. אז יש לנו מלא יהלומים, יש לנו מלא יהלומים. אז זה עוד צורה, כן, מכוסים בהרבה בוץ ואגו, אפילו שזה קרה או קורה במערת אליהו הנביא, לא מתרשמים מזה כי הוא זה. רוחצים את הבוץ, ואז היהלום מתגלה. וכל אחד, וזה גם עוד עצה לשלום בית, לא? ברוך השם. וזה גם עוד עצה לשלום בית. אם הבעל פתאום מזנק עליי, או שהאישה פתאום באה לבלוע אותך, אז תזכור שאשתך יעלו. עכשיו זה מחוסה בבוץ, קצת מים וזה. אבל שלא תגידו שהרב אמר, תלכו תביאו צינור, תשפריצו על האישה שלכם. תגידו, מי לימד אותך את זה? מה? הרב ירון, הנה זה אפילו מוקלט. הרב ירון לימד שאת יהלום ויש קצת בוץ, אז צריכים להביא צינור, וזה. כן, אם זה נק על האישה, אז לוקחים צינור ושופכים עליו. טוב, זה היה מילתא דבדיחותא כמובן. אז צריך לזכור בן זוג שלך הוא יהלום. קצת יש עליו אבק, בסדר. בשביל אבק יש את המטטה הצבעוני הזה, כזה נחמד כזה, כמו שמנקים את המקלדת, אתם יודעים מה זה. אז אתה קצת מנקה את הבעל שלך, הוא מתחיל לצחוק, כי זה מדגדק המטטה הזה. דרך אגב, אם דיברנו סקנה ששאלה את הרבה, הסקנה אחת, זה בקשר למילתא דבדיחותא, סקנה אחת טסה במטוס, ואז היא ניגשת לטייס, והיא שואלת אותו, תגיד לי, איך אתה נוסע מתל אביב עד ניו יורק, הכל בשמיים, אין תמרורים, איך אתה נוסע עד ניו יורק, איך אתה יודע את הדרך? הוא אומר לה, תראי, זה מאוד פשוט.
את רואה בקצה, בכנף הימנית יש אור ירוק, כן? בכנף השמאלית יש אור אדום. אז אני רק נשמר כל הזמן להיות באמצע ביניהם. עכשיו נחזור לרצינות. אז בזמן שלמה המלך מה היה? קיימה סיירה בשלמותה. מה זה? קיימה זה קיים, סיירה זה הלבנה, הירח, בשלמותה בשלמות. מה הפירוש של זה? מי זה סיירה? איזה, בלי להסתכל עוד שורה, איזה ספירה זה? איזה ספירה זה הירח, המלכות, יפה, כל הכבוד. הירח זה המלכות, ואז מי נמשל לזה? כן, שלמה העיק לישראל עם המסים, אבל מה עשו עם המסים האלה? בנו את בית המקדש. אז אם אתה יודע שהמסים שלך בונים את בית המקדש, אתה מקטר על זה ש, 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 שלוקחים לך מיסים? עם המיסים שהוא לקח, בנו את בית המקדש. אז זה טוב או לא טוב? אלף נשים זה עניין אחר, זה הניסיון של אדם הראשון, דיברנו מזה באחד השיעורים. הניסיון של אדם הראשון, שהוא הסתכל בקליפות, ושמשה רבנו רצה להוציא את הערב רב, ושלמה המלך רצה לתקן, להיות אוהב החכם מכל אדם, הוא רצה לתקן את כל האומות דרך הניסויים. והפלא הכי גדול, הסתכלו בתורה, מי שיש לו אלף נשים, צריך להיות לו לפחות אלף ילדים, אם לא 2,000 או 3,000, ואם הוא חרדי, אז... איך קוראים לאימא שיש לה 16 ילדים? הם 16. אז אם יש לו 1,000 נשים והוא חרדי, אז צריך להיות לו לפחות 16,000 ילדים. תסתכלו בתנך, לא היו לו כל כך הרבה ילדים. איך זה? לא היו לו כל כך הרבה ילדים. עכשיו עוד מילתא דבדיחותא. אם יש לו 1,000 נשים, אז יש לו 1,000 חמות. אתם יודעים מה זה להסתדר עם 1,000 חמות? עכשיו, בקרוב יצא ספר שיסביר את הנושא הזה של בעזרת השם יתברך, של 1,000 נשים, בקרוב בעזרת השם יתברך. אז שלמה המלך רצה לתקן, וזה אי אפשר לתקן, למלך מותר מקסימום 18 נשים, זהו. טוב, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לנושא הזה, אבל זה נושא אחר לגמרי. עכשיו, אז אם הוא בנו את בית המקדש מהכספים של המיסים, אז זה שמחה גדולה, שמהכסף של המיסים שלי בונים את בית המקדש, מה שאין כן, זה על פי פשט, יש עניינים של סוד. מה שאין כן בימינו, שלוקחים מיסים, אז הנה אתם יודעים עכשיו, המכשולה לפני זה נתנה מאות מיליונים של דולרים לחמאס בעזה, כן? ועכשיו החיילים שלנו נכנסו וראו את המסכנים בעזה שאין להם שום דבר לאכול במקרר. למה? כי במקרר יש מיליונים של דולרים ושקלים, אין מקום לאוכל. אז הביאו את זה חזרה לארץ. אז איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? עובר ושב. זה עבר לעזה ועכשיו זה שב. עובר ושב.
אבל לא יהיה לנו ממכשולה כזאת, שם יצילנו מהם. עכשיו, לאיך הגענו לכל זה? שבזמן שלמה המלך, הזהב היה כמו אפר. עכשיו, מה קורה בשבת? בשבת המלכות עולה. מי נמשל למלכות פה למטה? מי נמשל למלכות פה למטה? ישראל ו... באנשים הפרטיים, מי נמשל למלכות? אתן לכם רמז, עטרת בעלה. זה גם נכון. מי? יפה, אנשים, האישה, אשת חיל, עטרת בעלה. למה? כי מה יקרה לעתיד לבוא למלכות? היא תעלה. עכשיו המלכות היא מתחת לזירנפין. לעתיד לבוא היא תהיה אותו גובה, אחר כך מעליו, אחר כך בגובה של הבינה, אחרי זה בגובה של החוכמה, ובסוף היא תיכנס לכתב. והאישה נמשלה לזה. ומה, איפה השורש של המלכות? איפה השורש של האישה? בכתב. למה אמרתי את זה? כי זה מה שיהיה כתוב פה עכשיו. אז היה הסיירה בשלמות, המלכות הייתה בשלמות, כי היה בית המקדש. היה בבית המקדש את כל הדברים שצריכים בבית המקדש. ולא עוד, אלא שלטה המלכות בפנימיות הכתר שלמעלה מן האבות. מי זה האבות? איזה ספירות זה האבות? איזה ספיר, חסד גבורה תפארת, כל הכבוד, האבות זה חסד גבורה תפארת, אבל היא, המלכות עלתה הרבה הרבה למעלה מחסד גבורה תפארת, היא עלתה עד פנימיות הכתר, שזה השורש שלה, זה גם השורש של האישה, שעשה ניקי רצונו, כי השורש של האישה יותר גבוה מהשורש של האיש. שנקרא ערים עליונים, אשא עיניי אל הערים, מי זה? חסד גבורה תפארת, שזה האבות, אברהם יצחק ויעקב. וכמו שכתוב, היא טיבך והרבך מאבותיך. למה היא טיבך והרבך מאבותיך? כי אבותיך זה חסד גבורה תפארת, ופה היא טיבך והרבך זה כנסת ישראל, אלא אותם עד הכתר, שזה הרבה הרבה יותר גבוה מחסד גבורה תפארת. וזהו, שכיסו ערים צילה. עכשיו, עוד דבר בנושא הזה של... כן, נכון. מאין מכתר יבוא עזרי, נכון. עכשיו, עוד דבר בעניין הזה שכיסו ערים צילה. מה כתוב שהיה בזמן שלמה המלך? איש תחת. איש תחת גפנו. ותחת תאנתו, זה בדיוק זה, שהיה גילוי אלוקות אדיר, היה, המלכות הייתה בשלמות. עכשיו, איפה זה התחיל? את כיסו ערים צילה, זה כבר אחרי שהגפן גדלה, וכל כך גדלה עד שהיא כיסתה את כל הערים. אתה נוסע לפעמים באזור של זיכרון, או בנחל סורק, מה, מרחוק מה אתה רואה? אתה רואה משטח אחד ירוק, נכון? כיסו ערים צילה, שזה מכסה את הכל. וכל זה מצד שהייתה בקטנות במצרים, אז איפה התחיל? זה התחיל בסורק. מה זה סורק? אמרנו, זה גפן קטנה, שעכשיו הקדוש ברוך הוא נטע אותה. מי זה? עם ישראל. אז הנה כתוב פה, כנטיית סורק, על כן גדלה למעלה כל כך, וזהו גם כן עיקר המכוון הפשוט במה שכתוב, זכרתי לה חסד נעורייך. אז בוא נראה מאתמול מה זה הזכרתי לה חסד נעורייך. זכרתי לה חסד נעורייך שווה.
יחידה שווה על מה היה כל השיעור אתמול? אמונה. יפה, כל הכבוד. זכרתי לך חסד נעורייך, זה היחידה שבכתר, פנימיות הכתר, וזה אמונה. ואמרנו שזה אתמול האדמו"ר אמצעי קודש הקודשים לימד אותנו שזה יותר גבוה ממתן תורה. הלכתך אחריי במדבר יותר גבוה ממתן תורה, כי במתן תורה זה היה גילוי, ובללכת במדבר שאין שם מים, ואין שם אוכל, אז זה צריך אמונה בשביל זה. אז זה יותר גבוה. אז היום, כשאנחנו שומרים תורה ומצוות באמונה, אז זה יותר גבוה מהעניין של, שהיה בזמן שלמה המלך, גילוי אלוקות. דווקא בתוך האסתר, האמונה יותר חזקה. איפה האמונה יותר חזקה? בגילוי או באסתר? כן, בקודש חזיתיך, יפה, כל הכבוד. באסתר האמונה יותר חזקה. אז זה זכרתי לך חסד נעורייך. דווקא. כי מה שכתוב זכרתי לך חסד, זה בא לשלול חסדים אחרים. מה זה החסדים האחרים? זולתם, שאינו זוכרם, אף על פי שהן היו בימי הגדלות שלה, כמו בימי דוד ושלמה. אז הנה כתוב מפורש. מה שאמרתם עכשיו, זה כתוב מפורש, שבאסתר, האמונה, אז זכרתי לך חסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר, האמונה יותר חזקה מאשר בגילוי. אם אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בגילוי, מה, זה שאלה בכלל? אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, זה בגילוי. במעמד הר סיני, מישהו היה לו שאלות באמונה? בזמן שלמה המלך, שהיה בית המקדש, ראו גילוי אלוקות בגילוי, מישהו היה לו שאלות אמונה? אז איפה, אז דווקא מה רואים פה? שדווקא בקטנות היה אמונה יותר גדולה. זה הנקודה. ומה הביא לקטנות? אמרנו שיש עונג ויש מיצר. שיש עונג ויש צער, מה הביא לקטנות? העונג? נכון. אבל מה הביא? המיצר הביא, מצרים, גלות מצרים. אז יוצא שהגלות מצרים היה אמונה גדולה. וגם היציאה ממצרים נגלה למלך מלכי המלכים. אלא דווקא חסד נעורה, יש בחינת קטנותך ביציאת מצרים. מתי היינו בקטנות? ביציאת מצרים. זכרתי לך חסד נעורייך. זה אני זוכר להעלאת מן. מה זה העלאת מן? התערותא דלתתא. בקבלה, מן זה מי נוקבין, התעוררות מלמטה. אבל לא היה תורה ומצוות, אז מה היה העלאת מן? אין תורה ומצוות. היום אתה, איך אתה מעלה מן? על ידי תורה ומצוות. נתת צדקה, העלית מן. התפללת, העלית מן. למדת שיעור, העלית מן. תראות הדלתתא. אבל זה היה לפני מעמד הר סיני, זה היה ביציאת מצרים. אז מה העלה, מה היה העלאת מן? מה היה אז העלאת מן? אמונה, כל הכבוד. יפה מאוד. אמונה. האמונה הייתה. כי זהו יותר גדול מכל לפי שכל מה שנגדלת כל כך, הכל מכוח זה החסד נעורייך, דווקא ודי למבין. טוב, כאן אנחנו נעצור להיום. ההמשך יהיה, אם ירצה השם, במוצאי שבת. בעזרת השם השיעור הבא, מחר זה טניה, וביום חמישי אם ירצה השם, הכל בלי נדר, זה צמח צדק. אז בואו נבדוק את מדד השמחה שלכם. כמה היה מדד השמחה לפני השיעור, וכמה עכשיו. עכשיו זה 10, כמה היה לפני זה?
ברוך השם. מי עוד? מי עוד? מה מדד השמחה שלכם? כמה היה וכמה עכשיו? לא להתבייש לכתוב, לא להתבייש לכתוב. כמה היה מדד השמחה לפני השיעור וכמה עכשיו? ברוך השם. עברתם את המאה. מי עוד? מה אתם מתביישים לכתוב? אני לא מצליח להבין. מה מדד השמחה? מה מדד השמחה בקריית אתא? מה מדד השמחה בירושלים? מה מדד השמחה בגבעתיים? ברוך השם. ברוך השם, ברוך השם. טוב, אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל. טוב, ויהי רצון לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שיגאל אותנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, וישחרר את השבויים בריאים ושלמים לביתם לשלום. וירפא את כל הפצועים באופן של וירפא את כל הפצועים באופן של מעמד הר סיני, מה שאנחנו לומדים פה כבר הרבה זמן, שישלים להם את כל האיברים, וישמיד את כל אויבי ישראל באופן של חזקיהו המלך, שחזקיהו הלך לישון והקדוש ברוך הוא השתבש שמו לעד, חיסל את כל האויבים, וייתן וישחרר את השבויים בריאים ושלמים לביתם לשלום בשנייה הזאת, הוא לא צריך את צהל בשביל זה, ומי שלא נשוי שקדוש ברוך הוא יחתן אותו, ומי שאין לו ילדים שקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, ומי שיש לו ילדים שיהיה לו נחת חסידים מהם, וכל הילדים יעשו, כל הילדים יעשו כיבוד אב ואם דאורייתא, כל מי שנשוי שיהיה לו שלום בית מושלם, מושלם, מושלם לגמרי. לכל עם ישראל. ואם חייבים לריב, אז להפעיל את הטייפ, כמו שדיברנו. אם חייבים לריב, אז אפשר להפעיל את הטייפ, שהטייפ יריב. אתם תשתו קפה עם עוגה יחד עם ה... ושכולם, מי שזקוק לישועה פרטית, שיהיה לו את הישועה הפרטית. ומי שבמעמד של לחתן ילדים, שיחתן אותם מתוך הרווחה, בגשמיות וברוכניות. בלי שום תקלות. ושכולנו נזכה לרקוד בחתונה של הנינים שלנו, תוך בריאות איתנה, בריאות איתנה, בלי כיסאות גלגלים, בלי פיליפינים ובלי טיטולים. והכל, ולכולם יהיה פרנסה ברווח שרק את הצדקה שתיתנו זה יהיה מיליונים. אמן, אמן, אמן. ברוך השם, ברוך השם. והכל יהיה באופן של והריקותי לכם ברכה עד בלי די, ועד שאיבלו שפתותיכם מלא מר די, וכל זה יחד עם משיח צדקנו, וכולנו נעבוד את השם יתברך כמצוות רצונך בשמחה ממש, בפועל ממש. ליל מנוחה
בחלומות חסידיים, ולחשוב טוב יהיה טוב. כל טוב סלע.